אילנה שושן, מה שלומך? היי גלית. אז צריך לומר שהגעת לכאן בשביל להשתתף בשבוע האופנה, שגם הוא כמובן לא קורה. הוא נדחה בינתיים, אנחנו נקווה לפגוש אותך שוב בעוד כמה חודשים. מה היית אמורה לעשות שם? מוטי הכין הפתעה גדולה לפתיחה של שבוע האופנה. הוא לקח 30 מעצבים ו-30 נשים ממקומות שונים מהישראליות. וכל אחד תפר לדמות שלו סמלה. אז הוא חיבר אותי עם אביעד אריק הרמן, שהוא מעצב של סמלות עם סיפור. הוא מעצב את הסמלות של... אנחנו תוך כדי שאת מדברת, של הנציגות של מיס יוניברס. מה שהיינו אמורים לראות אותך צועדת בו. ואז הוא תפר לי את הסמלה למלכת המלכות. וואו, וואו, זאת באמת מלכת המלכות. מה זה? את מסתובבת ברחוב בישראל, אני רואה את התמונה הזאת, שזה באמת כאילו נלקח מאיזושהי אגדה. איפה הכתר? לא הבנתי. הכתר על הראש? כן, איפה הוא עכשיו? כרגע, את רוצה לקנות בחדר? באמת, את מסתובבת פה בארץ בישראל, מתייחסים אלייך עדיין כמלכת היופי האולטימטיבית, כן? כן, כאילו בכל מקום. זוכרים אותי, אפילו אני נכנסת לבית כנסת בלוס אנג'לס, ואני קולטת שמה שניסיתי לעשות עבר, כאילו כמלכת היופי.